אנחנו נקיים היום דיאלוג ארכיאולוגי היסטורי בין שלושה אתרים מאוד מאוד חשובים, בין שני אתרים שאנחנו מכירים היטב, נדמה לנו שאנחנו מכירים אותם היטב, מסתבר שזה בעיה גדולה מאוד גם איתם. אחת היא מערת המכפלה, והשני זה מתחם הר הבית בירושלים, שככל שאנחנו בודקים אותו יותר אנחנו מגלים כמה שאנחנו לא יודעים, וזה לא מפתיע. אנחנו רק מאלה שמעיזים להגיד שאנחנו לא יודעים, כל היתר מנסים למצוא תירוצים. חוליית מפתח מאוד מאוד חשובה היא האתר השלישי שאנחנו מכירים טוב, כי ב-1984 גמרו לחפור אותו. שוב, מכירים טוב, נבין היום זה בערבון מוגבל, וזה רמת אל חליל, המזוהה על פי המסורת היהודית והנוצרים, הנוצרית גם יחד, עם מצודת אברהם ועם אלוני ממרא. אנחנו נבין שיכול להיות שהדברים הם לא פשוטים כמו שהם נראים. מפת מדווה מפורסמת, מדובר בשני אתרים ולא באתר אחד, אבל נדבר על זה היום. כשאנחנו נדבר היום בעיקר בשני מישורים, מישור אחד הוא מישור האגדות והסיפורים שהם מאוד מעניינים, המישור השני שהוא מישור מאוד מרתק מבחינתי הוא, אנחנו נמצאים, יושבים כרגע בתוך המעבדה עם הפתעה מאוד מאוד גדולה שקיבלנו אותה השבוע מתוך המעבדות של מכון ויצמן. אנחנו נדבר ארכיאולוגיה, והארכיאולוגיה פה היא חשובה בצורה בלתי רגילה, כי באמת יש לנו לקולה, יש לנו חור היסטורי מאוד מאוד גדול. בשום מקום לא כתוב על השלטים מערת המכפלה. לא בדיוק. השלטים המודרניים כן, אבל השלטים העתיקים לא כתוב את זה. אם אנחנו מכירים את הר הבית, אז בהר הבית יש מכלול גדול מאוד של כתובות, החל משלטים שנלקטו בתוך הר הבית וכלה בכתובות על הקירות. בשני האתרים הקרובים אלינו, מערת המכפלה ורמת אל חליל, אין אפילו כתובת עברית אחת, ולכן אנחנו ממש צריכים להישען על כל מיני רמזים, רמזים מאוד מעניינים. אז עדיף תמיד קודם כל מראה עיניים, בואו נזוז. קודם כל מראה עיניים, בואו נזוז. תראה, פעילות ראשונה גדולה, אה? באמת לברכות ולהתרגשות על המעמד הזה, כיוון שאנחנו זוכרים את האתר הזה מלפני שנים רבות בתור משהו כל כך טריוויאלי, מובן מאליו, שהיינו מבקרים פה באופן קבוע, כיוון שממש לידינו נמצא צומת הידוע בשם צומת הזכוכית. הוותיקים פה זוכרים את צומת הזכוכית בתור צומת הדרכים המרכזי של כל האזור. זה צומת דרכים היסטורי שנמצא על קו פרשת המים, שגם בתקופות קדומות היה צומת מרכזי בין דרך האורך, מה שהיום ציר 60, קו פרשת המים, דרך האורך מצפון לדרום על גב ההר, ובין דרך הרוחב שהגיע מהשפלה וירדה מכאן מזרחה לכיוון מדבר יהודה ומשם לכל מרחבי הדרום. וגם בימינו הצומת הזה תפקד כצומת מרכזי ביותר, ומי שמאיתנו כמה אליעזר הפרסמון הזכיר לי עכשיו שהיינו יורדים מהמונית הערבית בצומת הזכוכית והולכים ברגל לקריית ארבע, נכון אליעזר? ושאלו אותו כמה פעמים היה פה. הוא היה מגיע של ציון והלך לקריית ארבע. לא להקסים. זה היה בעבר. מאז פרוץ השלום המצב הזה כמובן השתנה, כיוון שכעת כניסת יהודים לאזור הזה נאסרת באופן שגרתי. אמנם אלוני ממרא, האתר הזה הוא אחד מארבעת האתרים המקודשים שמוזכרים במפורש בהסכם חברון כאתרים שבהם תהיה כניסת יהודים שגרתית, כארבעה אתרים מקודשים, והם אלוני ממרא,
עין שרה, אשל אברהם ומערת עתניאל בן כנז. מבין ארבעת האתרים הללו למעשה יש כניסה מדי כמה חודשים למערת עתניאל בן כנז, אבל לשלושת האתרים האחרים כמעט ואין כניסה, ואלוני ממרא עדיין ניתן פה ושם להגיע לכאן, ובאמת אנחנו מלאי הערכה לחטיבה על המבצע הזה. אנחנו רואים כמה כוחות מושקעים בארגון הסיור הזה. אנחנו נתחיל פה בהסברים, אני אתן כמה מילים של הקדמה. קילומטר צפונית למערת המכפלה, ואילו אלוני ממרא המקורי נמצא ממערב למערת המכפלה. ייתכן מאוד שהשם נמרא הוא שומר על השם הקדום ממרא, וזאת גבעה שנמצאת אכן ממערב למערת המכפלה, וייתכן מאוד ששם היה שטח אלונים שבו מתיישב אברהם אבינו. הזיהוי של המקום הזה עם אלוני ממרא הופיע בעצם רק במקורות של בית שני. כאשר בזמן בית שני, המתחם הזה שכאן מסביבנו נבנה, ואנחנו תכף נשמע עליו יותר פרטים מפי אריה, המתחם הזה הוא מתחם שנבנה בתקופת הורדוס, כמקום מרכזי ומקודש בגב ההר, מקום שקרוב לצומת הדרכים, מקום בעל חשיבות אזורית מאוד מאוד גדולה, וגם אנחנו רואים שהושקעו בבניין הזה אמצעים רבים מאוד. שימו לב, זה מתחם ענק, בנוי מאבני גזית ענקיות, לשנע את האבנים הללו, להעמיד אותם בצורה מדויקת במקום הזה, דורש כמובן השקעה גדולה מאוד ומאמצים גדולים מאוד. מציינים כנסיות וביניהם רואים עץ גדול. עכשיו אני אגיד כמה מילים לגבי מפת מדווה. המפה הזאת התגלתה בכנסייה במקום שנקרא היום מדבה בעבר הירדן, מי שהיה שם כמובן ראה אותה. זאת מפה מהמאה השישית, מפה מהתקופה הביזנטית, שמתארת את המקומות העיקריים המקודשים ונקודות היישוב בארץ ישראל. הדבר הידוע ביותר ממפת מדבר זה כמובן מפת ירושלים, שלמרבה המזל השתמרה במפה הזאת. חלקים גדולים מהמפה הזאת נהרסו, אבל למרבה המזל יש לנו כאן עדיין ממש בקו, במקום שבו המפה נחתכה, עדיין אפשר לראות את שני המבנים המרכזיים של חברון. וזה אלוני ממרא ומערת המכפלה, וביניהם העץ הגדול. אריה, אתה יכול, הנה, אז אריה יראה לנו את העץ. עכשיו, מעל הבתים שבצד שמאל כתוב הקאי תרבינטוס, זאת אומרת, היא גם הבוטנה, ובצד ימין מעל הבית כתוב באדום הדרוס ממרא, דהיינו אלוני ממרא, וביניהם רואים את העץ הגדול הזה. זאת אומרת, מדובר כאן על מבנים נוצריים, גדולים ומרכזיים וחשובים, וביניהם העץ, אותו עץ שהוא אצל יוספוס מופיע פעם אחת בתור אלון, פעם אחת בתור אלה. בין כך ובין כך זאת היה עץ מאוד מאוד מרשים שיוחס לאברהם אבינו. אבל גורלו של העץ הזה, דווקא בגלל החשיבות שלו, לא שפר עליו, כיוון שאתם יודעים, אנשים אוהבים לקחת מזכרות, בעיקר מעץ גדול ומפורסם ועתיק, וכל אחד לקח, אחד לקח עלה, אחד לקח ענף, עד שבסופו של דבר העץ הזה חוסל לחלוטין. הייתה סגולה שמי שלוקח איתו ענף מהעץ הזה לא יקרה לו שום דבר רע, כך שבעיקר עולי רגל, צליינים ולוחמים לקחו כל אחד ענף כדי להיות בטוח. בסופו של דבר העץ הזה חוסל לחלוטין, והמסורת על העץ העתיק של אברהם אבינו עברה לאלון שנמצא קצת דרומית לפה, במקום שנקרא היום מוסקוביה, או הכנסייה שאנחנו זוכרים אותה, אותו כנסיית אשל אברהם. כך שהמסורת על אותו עץ עברה מעץ לעץ עד שהגיע בסוף לעץ הזה, דרך אגב שגם הוא כבר איננו קיים היום, ובמקומו צמחו לו נכדים לידו מבלוטים שנפלו מהעץ הזה. בכל מקום אנחנו מדברים פה על נקודה, על כנסייה נוצרית גדולה, אנחנו מדברים פה על שוק מרכזי, על מקום שמוגדר כעבודה זרה, מקום שמופיע בכתבים רבים, ואפילו זכה להופיע באותה המתה, מתת מדבר. בתום התקופה הנוצרית,
המקום הזה ניטש. הוא נהרס בתקופה הפרסית, הכנסייה נהרסה בתקופה הפרסית, ומאז השימוש במקום הוא מסתבך יותר על ביקורים ועל נוסטלגיה, אבל פחות על חיים ממשיים. ופחות או יותר לאט לאט המבנים שהיו פה התפרקו, עדיין יש פה שרידים של הכנסייה, של החלקים של הכנסייה, של האקסיס שנמצא בכיוון המזרחי, של הנרטיקס, כך שיש לנו פה עדיין חלקים של אותה כנסייה, אבל כמובן כבר בפורמט הרבה הרבה יותר דל ועלוב, שרידים בזרחים. וכך עוברות השנים, אנחנו חוזרים לפה בדורנו, המקום הזה הופך להיות סמל להתיישבות יהודית מתחדשת, ואני זוכר פה את הסיורים הגדולים שאני רוצה פה להזכיר באמת את אחד מהמדריכים הדגולים, חיים מגני זיכרונו לברכה, שהיה מורה הדרך הראשון בחברון, וזאת הייתה נקודה מרכזית מאוד בהסברים שלו, בסיורים שלו, וכאן היינו יושבים ושומעים את פרשת ברית בין הבתרים והתיישבות אברהם וכל ה... היינו הולכים, אליעזר הפרסמון מזכיר לי, שהיינו הולכים לפה גם בשבתות, מקריית ארבע, בטיולי שבת אחרי הצהריים, טיולי עונג שבת, שהיו ממש כל שבת אחר הצהריים, היינו יוצאים מקריית ארבע לטיולים כאן באזור, והולכים מסביב ומכירים את כל האתרים, וחיים מגני היה עושה את זה בהתנדבות, במסירות או בהתמדה, כל שבת, באמת תופעה ראויה מאוד מאוד לציון, וכאן זה המקום להזכיר את שמו. בשנים האחרונות, האזור הזה מתמלא בבנייה, ואנחנו רואים פה את המצוות הנדירות של הבנייה. בואו נזכיר שהעיר חברון מתפרנסת יותר ויותר יותר ממסחר עם מדינת ישראל, בהיקף של 5 מיליארד שקל בשנה. שימו לב למספר. העיר חברון מוכרת סחורות למדינת ישראל בהיקף של 5 מיליארד שקל בשנה. ותוצאה מהעושר הענק הזה אנחנו רואים גם מסביבנו כאן. זה כמובן תופעה מעניינת מאוד מבחינת גיאוגרפית, כלכלית ופוליטית, אבל לא אמורה למנוע מאיתנו ביקורים במקום הזה, ואני מקווה שהמקום הזה יפתח. מה פתאום? הייטק. חברון מוכרת את כל סוגי התוצרת במדינת ישראל. זה אכן אבן והמשך בנעליים, אבל המשך גם בדברים הרבה משוחררים כמו פלסטיק רעילים, פלסטיק זכוכים ומוצרי נייר ועוד ועוד סוגים רבים מאוד של מוצרים שמיוצרים כאן, כולל גם בגדים ומדים מחוממים לכוחות הביטחון ועוד ריבים מאוד מאוד מעניינים. כך שיש פה עושר גדול, אנחנו רואים פה, זה... יש פה מפעל רהיטים גדול וזכוכית ועוד ועוד דברים שנמצאים כאן מסביבנו, כך שהעושר פה באמת בולט, והבנייה האדירה הזאת מסביבנו היא גם אחד הביטויים שלו. אנחנו מקווים עם זאת שבאמת המקום הזה ייפתח באופן שגרתי, כך הוא אמור להיות וכך אני מקווה שגם יהיה פתוח ליהודים ולישראלים כאחד המקומות החשובים בהרי יהודה, בהר חברון ובארץ ישראל. והפרשת המים, פעם כבר מעלינו, למעשה בבניין מעלינו, וקצת על עצים, עצים במרחב, אז קודם כל, אלון המדובר כמובן לא היה פה, הוא כנראה היה מרחב אחד יותר מערבית לנו, כך גם מופיע במפת מדבר, וכך הוא גם מופיע גיאולוגית, אין פה קרקע. אנחנו יושבים פה, והפרשת המים, פעם כבר מעלינו, למעשה בבניין מעלינו, וקצת על עצים, עצים במרחב, אז קודם כל, אלון המדובר כמובן לא היה פה, הוא כנראה היה מרחב אחד יותר מערבית לנו, כך גם מופיע במפת מדבר, וכך הוא גם מופיע גיאולוגית, אין פה קרקע. אנחנו יושבים פה על מסלעה מאוד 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 קשה, בעומק של בערך, אנחנו בחלק באמצע צורת כיסלון, זאת אומרת יש לנו 5-6 מטר. עד לצורת בית מאיר שהיא יותר קרטונית, יותר נחמדה, ובאופק המחבר ביניהם שפו מים, זה מבנה גיאולוגי מאוד מאוד מיוחד, מאוד מאוד מיוחדים, ולכן היה אפשר דווקא פה, בקטע הגבוה, לצור מים,
ונעלם בתור מסגד, המים בורחים גם פה, וזה הנקודה הקריטית, אולי הבולטת ביותר שאפשר למצוא במים. אני אדבר אליכם. לא שומעים. אני... יפה, אז קודם כל נעשה את זה ככה. ואז אני גם אני צריך גם לחשוב על מה שאני אומר. חבר'ה, אלונים ואלות הם הצמח הטבעי של המרחב. וכשאנחנו מדברים על אלון מורה, גם היום מי שמסתובב על הציר המזרחי יכול לראות אלונים בולטים מאוד על הרכס. שכולם יכולים להצביע עליהם ולהגיד, כאן, ברכס הזה, האלון המפורסם ביותר הוא כמובן אלון שבות. ראו אותו לפני החזרה לכפר ציון, מאזור בר גיורא, כן? מבוא ביתר, זה יותר נכון להגיד, ישבו שם, והצביעו על האלון. האלון הזה מופיע כבר בעדויות מהתקופה הצלבנית. מדובר באלונים מאוד מאוד ותיקים. זה אפשרות אחת. אפשרות אחרת היא האפשרות של לי יותר קוסמת, ממזרח לקו פרשת המים, ממש מכאן במזרחה, מופיעים אלות אטלנטיות ענקיות, שהן תופעה שרידית מיוחדת במינה. אנחנו הכרנו אלה כזאת בביקור שלנו באזור שכונת מוסררה, יש פה בית גורין הסמוכה, והם מגיעים לפה לעשות איזשהו אירוע גדול. בעבר חשבנו שמדובר במתחם שכולו נבנה על ידי אדריאנוס. נועם מזכיר את בר כוכבא, בר כוכבא גם נמצא פה לידינו, אז רבותיי, אנחנו בשנים האחרונות מוצאים את בר כוכבא בהר. מוצאים אותו הרבה. גם השבוע. איתרנו עוד מערכת של מערכת הסתור, בשלב השני שלה, וזה הולך ומצטבר לנו ממש צמוד לקריית ארבע, זה הולך ומצטבר לנו בכמויות גדולות מאוד. מרד בר כוכבא היה מרד מאוד מאוד דרמטי. על זה אומרים בגארי, על זומבים. העתיד הוא קבוע, אבל העבר כל הזמן משתנה. ברור, זה כל הכיף מהעבר הזה. כל הזמן אנחנו בונים עתיקות חדשות. כל הזמן. יש להם מכונת זמן, רוצה להם זמן. זהו. אז מרד בר כוכבא, מרד מאוד מאוד גדול. אנחנו יודעים היום מחפירות שנעשו בשנות ה-90, בשנות ה-2000. ועוד כרגע בעיבוד ובפרסום של מרשה, שהאדריאנוס נותן פקודה לבנות מתחם ענק כדי להשמיד את היהודים שם. מתחם של גלדיאטוריום, מתקן ענק להוצאה להורג. לידו בונה בית מרחץ מהגדולים ביותר במזרח התיכון, כדי להציג את הנוכחות הרומית מול תעוזת הרוח של היהודים, וכנראה הוא גם משתמש במקום הזה כמרכיב שלישי, שבא לשבור את רוחם של היהודים. זה לא אתרים שהמהות שלהם היא ארכיטקטונית, המהות שלהם היא פסיכולוגית. המהות שלהם באה להסביר ליהודים המטורפים האלה, שאם הם יזים למרות למעלה מ-60 שנה אחרי שנחרב להם המקדש, כדאי לדעת שהסיפור הזה נגמר. להפתעתנו, את המקום הזה, את בית גוברין, את מערכות המסתור, ואפילו פסלו של אדריאנוס, הפסל השלם ופסל הברונזה השלם ביותר, מצאו יהודים. ומדי שנה ותשעה באב היה שם מורנו ורבנו ישראל אלדד, קונה כרטיס, נכנס למוזיאון ישראל, עומד מול פיסו של אדריאנוס ואומר לו שתי מילים, בשביל זה הוא היה קונה את הכרטיס, ניצחנו אותך. אז אנחנו... אנחנו מבינים, מבינים, זה קצת יותר קצר, זה היה תהליך יותר ארוך, אבל אנחנו מדברים על מתחם מאוד מאוד גדול. האמת היא שהחופר הראשון של המתחם, אנדריאוס מאדר, שחופר אותו ב-1926 עד 1928, מעניין מה היה קורה פה אם היה נשאר עד 1929, עכשיו הם מורידים אותו, טוען שמדובר במתחם אדריאני, בשנות ה-90, בשנות ה-80, ובדיקה קצרה בשנות ה-90, ולמד אותנו שיש יסודות קצת יותר קודמים. אבל יש לנו בעיה. אני אומר, גם כאן וגם במערת המכפלה לא היו לנו עיגוני תאריכים. אנחנו דיברנו על דמיון, והדמיון הארכיאולוגי הוא דמיון פרוע. הדמיון שלנו במערת המכפלה מאוד דומה לדמיון בכותל המערבי, והדמיון בכותל המערבי מאוד דומה לדמיון פה, אז אמרנו, כנראה מדובר על אותם תאריכים. זאת בעיה.
כי אנחנו להפתעתנו גילינו לפני 10 שנים, שהייתה כותל המערבי לא בנה הורדוס, הוא נבנה אחרי ימיו של הורדוס, בסדר? מצאנו בדעות של הנציב בפוניס, פרוטות של פוניס, הפרוטות האלה הן הפרוטות הכי נפוצות. והן רצות לאורך כל תקופת הנציבים המאוחרת, אז איזשהו שלב בתקופת הנציבים המאוחרת, 10-20 שנה אחרי שההורדוס נפטר, עדיין בנו שם את החומות, בסדר, והניחו את הכותל המערבי על מקווה שבכוחו מצאו את המקריאות, זאת אומרת, הכותל המערבי נבנה מאוחר יותר. ובסיור שערכנו נועם, ידידי אבי סלומון ואנוכי, במערת המכפלה, ניסינו לנתח את המרקם האדריכלי של קירות המערה, נושא שאני כותב עליו עכשיו, בעיקר על קיר אחד, אני כותב על איזה ניתוח ארוך ומסובך, ותוך כדי כך מסתכל אבי על הקיר בפנים ואומר, יש פתיח. ואני מסתכל ואומר לו, יש פתיח אירוגני גס, כדאי לדעת, בתקופה אירוגנית, בתקופה ביזנטית, ירבגו בטיח חרסים. בתקופה אירוגנית, ירבגו בטיח פיח. בפנייה מוגנת, הפיח הזה מאוד מודע. זה משתיבי. רוחבה 2.8 מטר, התקדמה למתחם, חבר'ה, המתחם בנוי אורגנית לתוכה. לידה, בתקופה הביזנטית, נבנתה בריכת מים קטנה, כדי שהצליינים יוכלו להנות ממנה, ובבריכה הזאת אני עומד. הדבר המעניין הוא... יפה. הדבר המעניין הוא, אז כבר סזומנוס מתאר איך שמכניסים לתוכה כל כך הרבה קטורת, שמן ולבונה וכל מיני דברים טובים שאי אפשר לשאול את המים האלה בלי לקבל הרעלה. אבל מאדר שחופר פה את המתחם ראשון, מגלה מעבר לקירות, במקום שנמצא את הזית, פה מאחורה, ברחבת החנייה, שתי מגדלים מרובעים, שהוא מתארך לתקופה הישראלית. שני מגדלים כאלה מאוד מוכרים לנו ממצודות ישראליות. לדוגמה, המגדלים משוחזרים ממצודת ערד, המגדלים בחיר בטוב. וזה אומר שמדובר... עכשיו, למה יותר מעניין המצודה בערד, או המצודה בטוב? בשני המקומות האלה יש אתר פולחני בתוך מצודה. אנחנו מדברים על אתר פולחני שהתחיל כאן, במקום הזה, כנראה בימי בית ראשון. המרכז שלו היה בער. ויותר מאוחר הוא נפתח והוא רחב לכיוון מזרח, לכיוון האלון שהיה שם אי שם מאחורה, פה אין מספיק קרקע כדי להשתות אלון, אנחנו כדי שמשהו בדמות אלון יצמח, אנחנו צריכים קרקע עמוקה. בעיקר כשמדובר במפתח שורשים גדול מאוד של עץ עתיק, אנחנו צריכים קרקע עמוקה מאוד, וכנראה שהקרקע הזאת נמצאת טיפה הלאה, אנחנו רואים פה שומרה, שמבחינתנו מאוד מעניינת, כתבנו עליה עבודה נרחבת, בנויה מאבנים שנלקחו כמובן מהאתר, כמו שומרות אחרות, אמרתי, יש פה שוד אבנים... מה? שומרה פה ממערב, רואים אותה? שומרה מורכבת מאוד? מזרח. מזרח כמובן, חבר'ה, אני היום עייף. בטר לי. בכיוון מזרח, שומרה מורכבת מאוד, זה בעיה שרואים אלה ואלון, דוגמה מעץ דוס, זה שילוב מנצח. ובהחלט השומרה הזאת שנבדקה על ידי מומחים לשומרות, בעיקר צפירון, לפני כמעט 40 שנה, השומרה הזאת מורכבת מאוד, מסובכת מאוד ומורכבת כמעט כולה מאבנים, מהכנסייה ומהמתחם, עם כתובות יווניות. יש לנו כתובת אחת יוונית שנשארה באתר, היתר כתובות עבור לשומרה. מתחם גדול. מתחם, יותר נכון להגיד מתחם ענק, אנחנו נמצאים על מתחם שהגודל שלו 49 על 65 דונם, 65 מטר, כמובן 3 פסיק משהו דונם, ופה הוא נסתכל, נשווה את זה למערת המכפלה, אז מול ה-75 יש לנו במערת המכפלה רק 58.6, בסדר? ומול ה-49 יש לנו 32.6, זאת אומרת, המתחם הזה גדול יותר ממערת המכפלה. בנוי בצורה גסה מיותר, באמת, הזכירו פה את החציבה המקומית. למערת המכפלה יש מזל גדול מאוד
בעלייה מעל מערת המכפלה יש אבן קיר משובחת, שם כאן נטלו את האבנים, משהו בסביבות מאחז הגיבורים של היום. אני חושב שזה אומר משהו? בית השלום. כן, ויכלו להסיר את האבנים למטה. כן, בית השלום. עשו שם לאבנים והעבירו אותם למערת המכפלה. בעבר עוד היה אפשר לאתר שם סימני חציבה. עכשיו, המפלס שהחבר'ה עומדים עליו הוא לא המפלס המקורי, כדאי לדעת, אתם עומדים מתחת לאדמה, כל הריצופים והמילואים שאתם רואים לידכם זה ריצופים ומילואים מהתקופה הביזנטית. פרקו את כל הריצוף שהיה אבן משובחת. חבר'ה, כדאי לזכור דבר מאוד בולט. האויב הגדול ביותר של אתר עתיקות זה הקבלן, החבלן. הוא בא ומפרק את האתר. ברגע שיש לנו אתר כל כך זמין מבחינת אבן, אין שום סיבה שלא יבואו ויפרקו אותו. יש לנו אתרים אדירים ברחבי הארץ שמפורקים לגמרי. אנחנו לא האתרים במזרח ירדן שאף קבלן לא הגיע אליהם אף פעם ולכן נשארים שם, או בגולן הסורי שאף אחד לא הגיע אליהם ולכן יש לנו בתים תלת קומתיים מהתקופה הרומית. פה בארץ אין רצף של קדושה, הבניין יתפרק. בניינים בודדים זכו לאיזשהו רצף של קדושה, המוזולם בכניסה למאור או למזור, בכניסה לאלעד. אתר כזה, אף אחד לא הפסיק לקדש אותו, הוא הפך להיות קדש רומי, נסיעה, במסגד, הוא הגיע אלינו שלם. העובדה שזה חרב במערת המכפלה שלמה, היא נובעת מעצם העובדה שהמוסלמים לא שימרו את האתר. ולכן כל מוסלמי, כל דכווין מוסלמי ית ויכול, באתר הזה נאכל כולו, לעומת מערת המכפלה שבה נשאר רצף של קדושה, והמבנה נשאר שלם, חוץ משמונה אבנים שגנבו לנו שם בפתחים. איפה האומנות שדיבר? בואו נסתכל על האומנות. אז באמת הקיר, בואו נתחיל לעשות סיבוב מסביב לקיר, ואז נדבר על עוד רמז שמבחינתי הוא מאוד קריטי להבין את מערת המכפלה, והוא פותר לנו עוד בעיה. טבילה גדול. אוקיי, וכל הריצופים פה והעמודים שאנחנו נמצאים עליהם, כולל העמוד הזה שהפך לו אגן טבילה קטן, רואים אותו פה? זה עמוד, זה פריט מאוחר. תינוקות? לא, מה עושים שמן זית? שמן זית, מה עושים שמן קנולה? מקנולה, ממה עושים שמן תינוקות? מתינוקות, אתה רוצה לשתוק אותם מכאן. זה אנחנו עומדים על השער, שער גדול, מאוד מאוד מרשים. אנחנו רואים שהבנייה שלו נעשית באבן קיר מיוחדת וקשה, אבן קיר שצריכים לסחוב אותה ממרחק כדי להביא אותה לכאן. היא לא אבן קיר מקומית, היא הטווח התחתון של הקיר. נשים לב לדבר מאוד מעניין, ואם תסתכל לעמוד מסביב יהיה עוד יותר נוח. רוב האתר בנוי מאבן גיר גסה, יחסית קלה לחציבה ששייכת לאופק העליון של תצורת בית מאיר. הבעיה שלה היא הדברים האלה, הדברים שנמצאים פה. אני הרמתי אחד, תעביר ביניכם. זה נראה מאוד פשוט, אבל זה מאובן. המאובנים האלה, הצדפות והרודיסים, הופכים את האבן הזאת ללא יציבה. מאוד קשה לאיתור, מאוד קשה לחצוב בה את הזיזה מאוד מאוד מוקפד שאנחנו מכירים במערת המכפלה, בהר הבית ובאתרים אחרים. אז החציבה היא מאוד גסה. בעיקר מדר התחיל לחפור את הקיר הדרומי, זה הקיר שהוא ראה, ואת הקיר הזה, זה הקירות הראשונים שראו, והוא ישר הגיע לתקופה לאדריאנוס, כי זה מאוד מתאים לבנייה אדריאנית. כדאי לדעת, מדובר בבנייה רומית קלאסית. בבנייה הזאת יש אבן בחוץ ואבן בפנים, הקיר נראה מאוד מאוד יפה, בפנים הכל ג'יפה. מבחינתנו גם מערת המכפלה שבנויה בטכניקה הזאת, ארבע בנויה בטכניקה טיפה שונה, אבל גם מערת המכפלה שבנויה בטכניקה כזאת, פה בין האבנים היה טיח. כל מה שהם צריכים לעשות זה קודם כל לשים לב שהוא קיים, לשים לנו חתיכה ושלי לך אותו לבדיקה, והתוצאות בהחלט מעניינות. אוקיי? אנחנו מתחילים להקיף את החומה. בסדר, אפשר לדבר על החומה אז עוד הרבה פעמים, אבל פה להערכתנו למעלה אני עוד כמה חומות עמודות מאוד מאוד דומות למערת המכפלה. והסכם כאן גדול הוא גדול, קודם כל בגלל המכפלה. מי? 180 מטר. זה סיפור מאוד מאוד מעניין של תומס מפלקנטיה.
שבצד אחד יש נוצרים, בצד שני יש יהודים. פה בצד אחד יש נוצרים, בצד שני יש פגנים. למה יהודים לא מגיעים לפה? כי כפר מסכת עבודה זרה הזהירה שהמקום הזה הוא עבודה זרה גרועה ביותר שאפשר לעלות על יהודה. עצם העובדה שיש פה עץ מקודש, ועצים מקודשים מלווים אותנו עד עצם היום, וזה בהר חברון, גרמה לפולחן שהתחברו אליו היסודות היותר עממיים. עברו אל עץ, על העץ של הצדיק, לתלוף עליו סימן, ותראו מה קורה בעץ במירון. אמונות פגניות שגרמו לחז"ל פריחה עמוקה, ולא פריחת עצים. בסדר? אז המסדרון נכנס מפה. בצד אחד יש כנסייה, שכמובן ווילקנסון ניתח אותה, כנסייה מאוד מעניינת, מאוד חשובה. ולא כל כך משום מה מעניין אותי, מה שמעניין אותי הרבה יותר זה הדמיון למערת המכפלה. אז אנחנו רואים פה באמת את האבן הזאת שהוצבה פה במקום הזה. כנראה הצבה מאוד בעייתית, כי שימו לב, הפינה, האבן הגזית הזאת, ואחר כך יכולים לראות, לא מתחברת לאבן הזאת. הסיפור שלה הוא טיפה שונה, כנראה שבהתחלה חשבו על איזשהו זיז בצורה אחרת, ובסופו של דבר מישהו החליט שמערת המכפלה מאוד יפה, אז השלימו אותה בצורת זיז מלא ויפה. האבן הזאת כבר אבן שבע פרטית שאנחנו מכירים ממערת המכפלה בהר הבית ובעוד כמה מבנים באזור ירושלים. אבן נוספת תוכל להיות מאחורה, יש שם אבן שנוצפה על ידי החופרים ומונחת שם לתורך מי שלא יכול להצטפף לידינו. הנה יושבים עליה כרגע שני חבר'ה, תסתכלו עליהם הצד השני בתאירות בביטוי של סתיו מאוד מעניינת. והמסדרון הזה מלמד אותנו שכנראה כן, הייתה פה כניסה צפונית. כנראה שגם למערת מכפלה יש כניסה צפונית שפותרת את כל הצורך בלהסתבך עם מדרגות ועם תכסים, כי המפלס הצפוני של המתחם, כמו המפלס הצפוני של מערת המכפלה, הוא בגובה הסלע. עוד דבר מאוד מעניין שנכון גם לגבי הר הבית, גם לגבי מערת המכפלה וגם לגבי רמת אל-חליל, זה הצורך באומנות האלה, האומנות האחוזות האלה. העמודים האלה במערת המכפלה אנחנו יודעים שמגיעים לגובה של 9 מטר, והר הבית שחזור העלה אותם לגובה של כמעט 10 מטר, ותודה בחלק הבולט של המבנה, העומדות האלה מסמנות את החצר הפתוחה. הרצפה מסומנת באיזשהו קטע נטוי, ובבסיס, הרצון הוא שכל מי שמסתכל מבחוץ יכול לראות את הקשר בין הבסיס, בין הקיר החיצוני לבין הרצפה הפנימית. משהו שאומר שהרצפה הפנימית הייתה לה משמעות מאוד מיוחדת גם בהר הבית וגם במערת המכפלה. וזה אומר שבאמת יש דמיון ארכיטקטוני מאוד מעניין. השאלה אם יש דמיון היסטורי. הוא דבר מאוד מסובך, מאוד מעניין. כנראה שלמתחם הזה יש כמה וכמה שלבים. וכיוון שחפרו פה עם ערבים, אני אומר את זה בעדינות, כיוון שמי שחפר פה היו ערבים, לערבי יש נטייה מאוד מעניינת מבחינה ארכיאולוגית. כשהוא מוצא מטבע, המטבע הזאת עוברת לחלק מאוד מאוד אינטגרלי מבגדיו, לכיס. וכך שהחופרים כמובן לא מצאו פה אף מטבע. בדרך כלל כשאני מגיע לאתרים, אחרי שהחופרים גומרים לחפור, אני מוצא עוד כמה מטבעות שבהן בטעות הם נשארו בשטח. אבל באופן טבעי המטבעות האלה זה עוברות לכיסים, וכך יש חופרים ערבים שלא יצפו למצוא מטבעות. אין דבר כזה. המטבעות האלה בסופו של דבר מופיעות, אבל הן מופיעות בשוק העתיקות של החברוני כעבור כמה חודשים. אז אנחנו ממוצמדת לא יודעים לתאריך, אין לנו מטבעות. יש לנו מבנה, והמבנה הזה מאוד מעניין. שוב, אני מדבר על... מנדר מצא פה מטבעות, כי אדר, אז עוד לא ידעו מה... אבל מנדר חפר את החלק היותר מאוחר, ולכן מוצא מטבעות לא מאוחרים בביזנטים. האזור הזה נטול, זה האזור מסקרן אותנו, זה האזור החשוב, לכן מגן הגיע אליו. חבילת מגן עם פועלים ערבים מירושלים לא העלתה, והיא מטבע אחת בלבד. הם העלו את המטבעות, אבל... אלא דרך אגב, גם החפירה בחברון, חפירת פלומדה, ידידך, לא מצא שם שום מטבע, אנחנו נמדן, ועל גבי השרידים ישבה פה מטבע ניסן, והמתינה לנו. לא גמור לשתות את הכל, בסדר? אני יודע, דרך אגב, עושה לנו פה את הכל, בואו רק נראה שבמיעוט אני רוצה לדבר על זה. באמת, אנחנו מדברים על קיר ארוך, 64.7 מטר, די דומה למבנה, לקיר השני, שהוא 64 או 65.1, בסך הכל מדובר במבנה מאוד מתוכנן, מאוד מפולס, מאוד יפה, כשכנראה היה לו המשך פולחני פה, באזור המזרחי שלנו, ליד העצים, כי סוזמנוס מתאר מחנה אוהלים ענק, שעומד פה כל ימי החג, ובאמת עולים פה לרגל מכל אזור המרחב, ואנחנו רואים שהוא מדידה של מסורות פגניות, יהודיות ונוצריות שמתחברות ביניהן.
מבחינת הזמן, בוא נעבור לפעילה שלך, יש שם כותב פרוטוליסט. בסדר, לא בדיוק, אבל בוא נעבור. בסדר? זוכים, פרים ותרנגולים, פרים לזאוס, ותרנגולים לאסקלפיוס, אל הרפואה, ומפת אוסיר, המתחם הזה הוא מתחם מרשים מאוד, מסורת מאוד מעניינת, והוא משמש אצלנו איזשהו מכשיר למידה מאוד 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 חשוב, לדבר על תקופה שמבחינתנו היא תקופה אילמת. אין לנו את יוספוס, אין לנו היסטוריונים. אנחנו נאלצים להיעזר בארכיאולוגיה, בארכיאולוגיה צריך להתעסק בצורה רגישה וזהירה, והכיף הגדול שבדברים האלה, שזה לא היסטוריה שנכתבה בעבר, זה עובדות שמתגלות לנו כאן ועכשיו. ואם נשתמד בהם טוב ונכון, אנחנו נקבל תמונות יותר ויותר חדות של המציאות. מבחינתנו, אני תמיד אומר, אני חשבתי פעם שנולדתי אחרי שגילו את, את הכל, מאוד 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 כיף לדעת שניתן עוד לגלות, ללמוד ולהחכים לשאירו לכולנו עוד הרבה. תודה רבה לחטאות הרבה, כל ההצלחה, למדר, המשפטת המשטרה הכחולה, גם לך אני מוציא את המדרכים ליום אל מטייס, במדרשת חברון.